שבוע טוב ישראל, חודש טוב, מלבד שבוע טוב, ראש חודש אדר, מרבים בשמחה, הלוואי שיהיה רק שמחה בעם ישראל, ובאמת שמגפת הקורונה ככה תחלוף מפנינו וכמה שיותר מהר. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו מתחילים את השבוע, באמת ננסה בכמה שיותר אופטימיות ושמחה רבה שתבוא עלינו, אמן ואמן. מתחילים ככה לראות את אותות החיסונים במדינת ישראל, ככה מגיעים, אפשר להגיד, לראשונה בעולם, באמת הישג חסר תקדים, כבר מעל 3 מיליון ישראלים התחסנו, ולפי מה שאנחנו מבינים, ברגע שנגיע ל5 ו-6 מיליון, כנראה שבאמת נוכל להכריז, לאחר שנה מאוד קשה שעברה עלינו, שאנחנו נמצאים במקום טוב יותר. פרשת ליאת בן ארי, שחשפנו כאן במהדורה, בסיפור המרכזי ביום חמישי, עשתה לנו סוף שבוע סוער בקרב אזרחי ישראל, אבל בקרב נבחרי הציבור, מפלגה אחת בלבד בחרה להתייחס לזה, בין אם בהלצה, בין אם ברצינות, ואנחנו עכשיו נפתח ונגיד שבוע טוב לחבר הכנסת ויושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ'. שבוע טוב, הלל, שבוע טוב לצופים שלנו בבית. אז אני אשאל אותך מה שלומך, ואני מקווה שיש לך מושג. תשמע, באמת באמת, אם זה לא היה עצוב, היינו צוחקים לחשוב שאישיות כל כך בכירה במערכת שלטון החוק, שאחראית על אכיפה, על עבירות כלכליות, נחשדת בעבירה הכלכלית, ועומדת כמו אחרונת העבריינים, ובעצם שומרת על זכות השתיקה. משמעות הרי שלה, לא יודעת, אין לי מושג, לא יודעת, אין לי מושג, מה אתם שואלים אותי? זה לשמור על זכות השתיקה, זה הזיה. אדם כזה לא יכול להמשיך בתפקידו, והעובדה שאין מישהו היום במערכת השלטון, יועץ משפטי לממשלה, פרקליט מדינה, שאומר לגברת, לכי, שבי בבקשה בבית, עד שהסיפור הזה יתברר, בעיניי היא חמורה, היא עצובה, היא מקוממת, היא בעיקר איך מלמדת... איך היא התובעת של ראש הממשלה? היא בעיקר מלמדת על העובדה שהפרקליטות ממשיכה להתנהג, כאיזה סוג של מועדון סגור שמצופף שורות סביב ה... מי שחבר בגילדה הזאת שלו, מסרב לכל ביקורת עצמית, מסרב להכיל על עצמו סטנדרטים שהוא מקפיד להכיל על אחרים. הרי אתה יודע, נבחרי ציבור, פקידי ציבור, על דברים הרבה הרבה יותר קטנים מזה משלמים בתפקידם, והרבה פעמים גם אחר כך בחירותם ומשפחתם ועוד ועוד ועוד. אבל זה המשך של סטנדרט כפול שאנחנו רואים אותו לאורך הרבה הרבה מאוד סוגיות אצל היועץ המשפטי לממשלה בעצמו, כן. ואצל הרבה מאוד גורמים במערכת שלטון החוק, וזה עצוב, אתה יודע, זה כמו שופטים, כל הזמן אומרים, כן. אנחנו כשופטים, יש לנו איזה תכונות אופי מלאכיות כמעט, על אנושיות, אנחנו יודעים להבחין בין... אגב, היועץ המשפטי לממשלה, כאשר הובא לפתחו החשד לעבירות של ליאת בן ארי, אני ככה מבין, ואנחנו עוד נחשוף את הפרטים במלואם, שהוא פשוט האמין לה. ובחר לא לנקוט כנגדה בשום הליך. זה נשמע לך הגיוני? יש כאן סטנדרטים כפולים. מערכת השלטון, שלטון החוק, אני כבר קורא מערכת השלטון, אבל זה נורא והיום שכך התרגלנו. מערכת שלטון החוק מכילה על עצמה סטנדרטים מסוג אחד, ועל אחרים סטנדרטים אחרים לחלוטין, וזו מציאות שהיא בלתי מתקבלת על הדעת. כן, ללא ספק. נעבור באמת למגרש הפוליטי, פחות מ-40 ימים עד לבחירות בכנסת ה-24, ועושה רושם שהחיבור ביניכם לבין עוצמה יהודית ובין נועם, מניב את פירותיו, על פי הסקרים, אתם 4 ו-5 מנדטים, האם זה המהלך נמוך? האם זה המהלך נכון? כן, ודאי שזה המהלך נכון. אני שמח עליו, אני גאה בו, אני שלם איתו. אני מזכיר לכולם את 1992, כשהימין היה ענין טעם, אחד לא רץ עם השני כי הוא קיצוני מדי, שני לא רץ עם הראשון כי הוא מתון מדי, 4 מנדטים של הימין נזרקים לפח, והתוצאה השמאל עולה לשלטון, הסכמי אוסלו, אוטובוסים מתפוצצים ברחובות הערים, אלפי הרוגים ופצועים, אנחנו על הטעויות האלה לא חוזרים. אגב, בואו נלך רק 2 אחורה, סבב א' של בחירות 2019, הימין החדש לא עובר את אחוז החסימה, ואנחנו 2 בתוך טרפת של חוסר שליטה, של חוסר תפקוד, של חוסר יכולת לנהל את המגפה הנוראה הזאת בצורה נורמלית, עם ממשלה שלא עסוקה כל היום בנתקוע מקלות בגלגלים אחד לשני, אלא באמת בלשלב ידיים כדי לטפל נכון בריאותית וכלכלית וחינוכית וחברתית. תקציב מדינה לא עבר בשנתיים הנוראיות האלה בהקשר הכלכלי, כי אין ממשלה. אנחנו לקחנו על זה אחריות. החלטנו שאנחנו מוודאים שבימין לא נזרק ולו פתק אחד לפח. אני בטוח שהציבור יגמול לנו על לקיחת האחריות הזאת, ומי שרוצה, גם מפלגה דתית, ואין היום עוד מפלגה דתית בימין, שאומרת אני מפלגה דתית, לא מפלגה חילונית שיש בה גם דתיים, יש ביש עתיד, יש בתקווה חדשה, יש בליכוד, יש בימינה, מפלגה דתית לאומית יש אחת בלבד, ומפלגה אחת שמחויבת לממשלת ימין על מלא. בסופו של דבר, גם בהרכב הקואליציוני וגם במדיני. בסופו של דבר, חבר הכנסת סמוטריץ', אם באמת אותו גוש ימין שלא מתנצל על כך, יצליח להשיג
61 מנדטים, ובאמת נלך לכיוון של הקמת קואליציה. אנחנו רואים בסקרים של שבוע שעבר, שזה מסתדר בעזרת השם. אנחנו קרובים, במידה, באמת שבנט יבוא לממשלת ימין. בדיוק, במידה, וכמובן, בנט יעדיף להיות חלק מקואליציית ימין, ולא חלק מקואליציית שמאל. רק צריך להבין, האלטרנטיבה זה להיות חלק מקואליציה של יאיר לפיד. כן. האלטרנטיבה זה להיות חלק מקואליציה שנשענת בקולות של תומכי טרור. אני מיד אדבר איתך על זה, ובהרחבה. אבל אני רוצה רגע לחזור לנקודה, מה שקשורה ברשימה שלך. מקום שלישי ברשימה, איתמר בן גביר, אנחנו שומעים גם היום, מאנשים שעתידים להיות חלק מהקואליציה של הימין, שאיתמר בן גביר הוא אורח לא רצוי בה, כולל ראש הממשלה. אני קורא לכל צופינו לרוץ מיד אחרי השידור הזה, לראות אותך עד הסוף, לא נפסיק באמצע, אבל מיד אחר כך לרוץ לקרוא את הטור של קלמן ליבסקינד ומעריב השבת. והוא חושף שני אלמנטים. הוא חושף את הצביעות הגדולה של השמאל, שאין לו בעיה עם תומכי טרור, מחבלים, ששוללים את קיומה של ישראל כמדינה יהודית, שהיו, תמיד, אחמד טיבי היה הרי יועץ של ארכי מחבל, ארכי טרוריסט, ערפאת. כן. אמיל מואטי הייתה דוברת של בלד, או היועצת של בלד, כן, אותה מפלגה תומכת טרור, ואותה מספר 7 במפלגת העבודה, שהשתי דקות הכי כיפיות שלה זה, כן, שאנחנו עומדים ומזדהים עם 6 מיליון שנרצחו ביום השואה, באמת דברים נוראים ואיומים, אבל איתמר בן גביר הוא בעייתי בשבילם. אבל אתה יודע מה, אליל, זה בין הדבר היותר פשוט. הדבר היותר מרכזי שקלמן עולה עליו, זה החידלון, הרפיסות, הפחדנות של גורמים מסוימים בימין, שאחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו בשלטון, עוד לא טיפחו איזה עמוד שדרה, איזה סרגל ערכי משלנו, וכל הזמן מיישרים קו עם הסטנדרט הצבוע של השמאל והולכים לרקוד מה יפית. אז אני באמת אומר על הצביעות של השמאל, זה היה כשאין ציפיות אין אכזבות, אבל אנשים בימין שאחרי כל כך הרבה שנים נבהלים מצביעות כזאת של תקשורת שמאלנית, של פוליטיקאים שמאלנים, פוליטיקאים, כמו שקלמן מגדיר אותם יפה, פוליטיקאים שמתחפשים לפוליטיקאים ופוליטיקאים בכסות של עיתונאים, זה שאנשי ימין מרגישים אם זה לא נוח, רצים לרקוד מהיפית, בעיניי זה הזוי, אז זה חוזר למה שאמרתי קודם, שמפלגת ימין אחת בלבד עליה, מי שרוצה ימין אמיתי, שלא מתבייש, שלא מתבלבל, שלא מתנצל, שלוקח אחריות, אז אתה מדבר באמת בצורה תקיפה ולא מתפשרת על העניין של בן גביר, אבל השאלה האם אתה עומד כרגע בראש רשימה, איתמר בן גביר מבחינתך, במסע ומתן הקואליציוני, זה עסקת חבילה. אנחנו רשימה אחת, או שאתה באמת תאפשר שהוא יהיה בצד. שנייה, אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל זה תלוי גם באיתמר, אבל אם איתמר רוצה, אני בוודאי לא אתן להפקיר אותו, בשום פנים ואופן, בעיניי אין דבר כזה. ואני שואל את מי שגמגם אל מול השאלות האלה, שמעתי ששטייניץ וגלנט ואחרים, כל מי ש... אפילו נתניהו בעצמו, אני שואל אותו מה החלופה? האם גלנט, האם נתניהו ירכיב ממשלה, ואגב, אתה יודע מה? אני חושש מזה, כי נתניהו תמיד שהייתה לו אפשרות ללכת ולקחת שותפים בשמאל, הוא עשה את זה, הוא לקח את ציפי ניבלי ומינה אותה שרת משפטים וממונה לתהליך המדיני, הוא לקח את אהוד ברק בזמנו, מינה אותו לשר ביטחון, הוא נורא רצה בכנסת ה-20 לזרוק אותנו החוצה ולקחת את בוז'י, ועכשיו ראינו, מינה את ניסנקורן לשר משפטים. עורך הדין, רגע, רק אני רוצה להבין את זה, כשמישהו, עורך הדין בן גביר מיישר קו עם הציונות הדתית כחלק מהמסע ומתן הקואליציוני, זה עסקת חבילה. אני חד משמעית, ואני חוזר ואומר, אני מבקש ממך ומכל מי שנמצא כאן בעמוד ערוץ 20, כשישבו כאן באולפן הזה חברי כנסת או שרים מהליכוד, ויגמגמו בשאלה הזאת, תשאלו אותם שאלה פשוטה. אתם רוצים ממשלת ימין 61, הלוואי יותר, 62, 63, או שאתם מעדיפים, בגלל שאתם שוב עניני טעם ובעיקר חסרי חוליות וחוט שדרה, ומיישרים קו עם הסטנדרט הצבוע והכפול של השמאל, אתם מעדיפים להקים ממשלה עם השמאל. אני מאוד מקווה שהתשובה תהיה ממשלת ימין. אני בוודאי מעדיף ממשלת ימין, ולכן אני לא ברירן, לא הייתי ברירן אצלי בתוך המפלגה, אני לא חייב להסכים עם כל אחד על כל מה שהוא חושב, אני בהחלט יודע להכיל את זה ולתת לזה לגיטימציה, ואותו דבר גם בקואליציה, ואוי ואבוי אם הליכוד יבחר ללכת שוב עם השמאל. מפלגת ימין הטוענת שהיא הבית של הציונות הדתית, הביאה לשם את ניר אורבך, חגית משה בסופו של דבר אמרה שהיא תומכת בהם בבחירות הבאות. מה יש לך להגיד על כך? קודם כל, אני אין לי בעלות על הציונות הדתית, וכל אדם ציוני דתי בסופו של דבר יבחר באיזה בית הוא רוצה להיות. הליכוד טוען שהוא הבית של הציונות הדתית, וימינה טוענת שהיא הבית של הציונות הדתית, ושמעתי את אלקין אומר שתקווה חדשה היא הבית של הציונות הדתית, וזה בסדר, כולם מחזרים אחרי המצביעים הציונים דתיים. יש מפלגה אחת בלבד שאומרת, אני לא רק הבית של הציונות הדתית, אני לא מחפשת את הציונות הדתית כאלקטורט, אני מפלגה ציונית דתית, ולוקחת אחריות לאורך זמן על הדרך, על הערכים, על המפעלים הנהדרים של התנועה פורצת הדרך הזו. אני לוקחת אחריות על הצרכים של הציבור הנהדר הזה. אני הולכת לייצג אותו נאמנה. שוב, אני לא מפלגה חילונית שיש בה חדר כזה, שיש בו כמה ח"כים סרוגים, והוא מתיימר להיות הבית של הציונות הדתית. אנחנו
המפלגה הציונית דתית היחידה היום. אז תוך כדי שאנחנו מדברים, מימינה מתקבלת תגובה לדבריך. ישראל נמצאת במצב חירום בדרך ל-6,000 מתי קורונה, חס וחל, חס ושלום. אני מקווה מאוד שבתגובתכם אתם טועים טעות מרה וחבל שנתתם את המספר העצום הזה, וזה לא העת למריבות. אנחנו מכבדים את החלטתו של סמוטריץ' להתפצל ולהקים מפלגה. ימינה לא מוותרת במילימטר על ערכיה, רק ימינה בראשות נפתלי בנט תחלץ את ישראל מהכאוס. תגובתך על התגובה? לא. א', אני חושב שנפתלי מוכשר מאוד. אני חושב שיכול להיות שר אוצר יוצא מן הכלל. בנט. בממשלת ימין בנט, יכול להיות שר אוצר יוצא מן הכלל. וביטחון? ויכול להוביל, הוא יכול להיות שר ביטחון מצוין, אבל הוא לא רוצה. הוא אומר עכשיו שהקורונה והפרנסה והכלכלה זה הדבר החשוב והדחוף ביותר, אני מקבל. בוא תהיה שר אוצר. שים בהסכם הקואליציוני דרישות לשורה של רפורמות משקיות במבנה המשק ובכלכלה, כדי שאפשר יהיה להצעיד את המשק חזרה אל המקום שהוא צריך להיות בו. אני אגב מאמין גדול בכלכלה הישראלית, ביכולת שלה לצאת מהמשבר הזה מחוזקת וטובה יחסית מהר, הרבה יותר מהר ממדינות אחרות שנכנסו למשבר הזה בצורה פחות טובה, ובעיקר שהכלכלה שלהם פחות טובה ושהמוח שלהם כנראה פחות טוב מהמוח היהודי ומהיצירות היצירתיות הכלכלית שלו. אני חושב שנפתלי יכול להיות שותף מצוין, יכול להיות שר אוצר מצוין, יכול להוביל רפורמות כלכליות נהדרות. אני לא מבין למה בשביל זה הוא צריך לשים בצד את ההתיישבות והריבונות והזהות היהודית ותיקון מערכת המשפט והוצאת המסתננים והחזרת הריבונות לנגב ולגליל, תראה מה קורה ומה משתולל שם, ולקחת אחריות על כל הדברים האלה במקביל לטיפול בקורונה ובכלכלה. אפשר לעשות רק בתוך ממשלת ימין. הרי אין לך עם יאיר לפיד יכולת לעשות את כל הדברים האלה. צודק נפתלי וצודקת ימינה בתגובתה, אנחנו בתוך אירוע דרמטי וחייבים לטפל בו. ממשלת ימין תעשה את זה הכי טוב, ובמקביל תעשה את כל הדברים האחרים שחשובים לימין ולציבור הדתי. אני רוצה באמת לסיום לנצל את הניסיון הפוליטי שיש לך, באמת לשאול אותך, אם במידה והמנדטים של הרשימה המשותפת, מה שנותר ממנה, באמת הצטמצמו דרמטית מ-15 לאזור ה-8-9, כנראה שבפתחו של נפתלי בנט יהיו שתי אופציות, כמו שכבר אמרנו, או להקים איזושהי ממשלה תלת ראשית עם לפיד, שר, ליברמן ושותפיהם, או באמת אם המגמה תימשך וגם אתם וגם הליכוד תתחזקו והחרדים ישמרו על כוחם, להקים ממשלת ימין, מה שלא היה כאן עשרות שנים. להערכתך, מה הוא יבחר? זאת שאלה שצריך לשאול אותו. אני באמת לא יודע. אני אומר בצער ובכאב, לי הוא לא הסכים להתחייב בממשלת ימין, וזו הסיבה שבסופו של דבר החלטנו שדרכנו מתפצלות, כי אני מחויב חד משמעית לערכים של הציונות הדתית ושל הימין. אז בגלל שהוא לא התחייב לשבת רק בממשלת ימין, אתה העדפת עליכם בנפרד? זה לא שאלה של לשבת רק בממשלת ימין, זה שאלתי מה העדפה הראשונה. וזה בעיניי, אתה יודע, בסוף אם אין רוב, אז זאת שאלה גדולה מאוד מה עושים. אבל צריך להיות חד משמעית ברור, שאם יש 61 לממשלת ימין, אחרי שנתיים של כאוס, של בלגן, של חוסר יכולת להרכיב ממשלה הומוגנית וטובה, צריך להקים ממשלת ימין. ממשלת ימין, זה נכון, אפשר וצריך יהיה לשים על ראש סדר העדיפויות הטיפול כן. בקורונה ובכלכלה, אבל במקביל, גם בעשה טוב המון המון דברים חיוביים לקדם שחשובים לנו, בוודאי, בוודאי, בסוג מרע, תשמע, יש 4 שופטים בלבית המשפט העליון שצריך למנות בשנה הבאה. איזה שופטים למנה? עוד פעם אקטיביסטים כאלה שיבטיחו בית משפט פרוגרסיבי לחלוטין, שבאמת מאתגר את תפיסת המדינה, גם היהודית וגם הדמוקרטית, או שסוף סוף נוכל למנות שופטים שמרנים? זה אירוע שצריך לנהל אותו. זה כנראה בסופו של דבר יהיה בידיים של חבר הכנסת בנט. שוב לסיום, נעבור לנושא אחר לגמרי, ראש חודש אדר. אחד הפסוקים, אני חושב במגילת אסתר, ואם אפשר ככה נצא אותך גם לאיזה דבר תורה קטן, שאני מאוד נגע לליבי, אשר היהודים ישלטו המה בשונאיהם, אני מקווה שלא טעיתי באף ונהפוך, מילה. ונהפוך, שישלטו היהודים, אין המשונאיהם. בדיוק, זאת אומרת שנהפוך ממצב באמת שהיינו על סף מוות וחיליון, בסופו של דבר אנחנו, על פי מה שכתוב במגילת אסתר, צריכים לשלוט בשונאים שלנו, איזשהו הקשר לימינו אנו. קודם כל, המצב שלנו הרבה הרבה יותר טוב. אתה יודע, אנחנו לא אומרים הלל בפורים, כי זה נס שנעשה בחוץ לארץ. והגמרא אומרת, הקטי עבדי חשברוש ענן. זאת אומרת, גם אחרי הניסים הגדולים של מגינת אסתר, נשארנו עבדים של החשברוש, נשארנו בגלות. אנחנו היום במצב הרבה יותר טוב. אנחנו בתקופה של גאולה, של תקומה. עם ישראל חוזר חזרה לארץ ישראל. יש לנו כאן מדינה ריבונית. אתה יודע מה? אנחנו גם, במידה רבה מאוד, שולטים ושונאינו. אני חושב שאנחנו צריכים לקחת מהמגילה את זקיפות הקומה. את מסירות הנפש, גם של אסתר, גם של מרדכי, את הנכונות להקריב, להשקיע בשביל העם שלנו, בשביל האחים והאחיות שלנו, בשביל המדינה שלנו, שברוך השם אנחנו זוכים שתהיה לנו. אנחנו צריכים לקחת לעצמנו את ההתעצמות בזהות היהודית. כן, חלק מהפירושים אומרים שהגזרה נגזרה בגלל שנהנו מסעודתו של אותו רשע,
אנחנו נמצאים כאן במדינה משלנו, ואסור לנו חס וחלילה לאמץ תרבויות זרות, צריכים לשמור על הזהות היהודית שלנו, על מי אנחנו, על מה אנחנו, על הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא, על התפקיד שלנו בעולם, ועם הרבה אהבה לקדוש ברוך הוא, עם הרבה אהבה לעם, עם הרבה אהבה לארץ, שוב, שאנחנו זוכים לחיות בתוכה, אנחנו בניסים הרבה יותר גדולים מניסי פורים. ניקח את השמחה הגדולה של פורים, אגב, אתה יודע, הרמב"ם אומר שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, זה סוג של מתחילים, אבל השמחה הולכת וגדלה אחר כך גם בחודש ניסן, שם יש יציאת מצרים, ואחר כך יש לנו בסיוון מתן תורה, בקיצור, נכנסים לתקופה נפלאה, בלוח השנה העברי, עם כל כך הרבה... שאלה אם מה שיוסיף לזה יהיה ממשלת ימין. בדיוק, אז אני רוצה לקרות שבתוך התקופה הזאת, נזכה גם להצלחה גדולה של הימין בבחירות, צריך לומר, הלל, יש רוב גדול מאוד לימין בציבור הישראלי, והיו שורה של תקלות בבחירות האחרונות, שהרוב הזה לא בא לידי ביטוי בקלפי, והוא צריך לבוא לידי ביטוי בקלפי, סוף סוף, ולבוא לידי ביטוי בממשלת ימין טובה, יהודית, לאומית, ציונית, מאמינה, שעושה המון טוב לעם ישראל, למדינת ישראל, לחברה הישראלית. נעבוד כולנו קשה, נהיה ראויים לאמון של הציבור, ובעזרת השם נצליח. בעזרת השם, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לשבוע טוב ושבוע טוב. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה תהיה איתנו כאן השרה גילה גמליאל, פרופסור איתמר גרוטו ועוד הפתעות. אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. השבת ובכלל בכל היממה האחרונה מספר אסונות פקדו את ארצנו. זה התחיל בהתרסקות מטוס שבו נהרגו שני אזרחים, לאחר מכן שריפה בבית שען, ואז עוד התרסקות של טרקטורון ממונה. ואיתנו כעת על קו הטלפון דובר זקה, זק ילר, שלום. זקי, אתה שומע אותנו? נמצא איתנו בזום, זק ילר, שלום. עכשיו אני שומע, שלום, שבוע טוב. שבוע טוב, זקי, אז באמת מבחינת האירועים, זקה כמובן, סליחה, מדה טיפל בכולם, מה באמת היה שם? כן, עם פתיחת הסגר אנחנו גם מרגישים את האירועי השגרה שחוזרים לצערנו בתאונות ואירועים. אנחנו היום... במהלך היום היו מספר אירועים קשים, אחד מהם בצהריים, סמוך לאחת וחצי בצהריים, מזרחית לאפולה. קיבלנו קריאה על כלי טייס שהתרסק בשטח חקלאי. החובשים והפרמדיקים שלנו הגיעו לשם למקום מהר מאוד, והמחזה היה קשה. היו שני הטייסים שהיו במטוס, באותו כלי טייס קל, נהרגו במקום. הצוותים שלנו, לצערנו, לא נותר לנו אלא לקבוע את מותם. כן, לא ספק. ובנוגע לשריפה בבית שען, תמונת מצב? בבית שען, כמה שעות לאחר מכן, קיבלנו קריאה על שריפה בתוך מבנה. החופשים והצוותים שלנו שהגיעו למקום יראו את האשן הסמיך שיוצא מתוך הבניין, והכבאים חילצו אלינו החוצה גבר כבן 35, כשהוא במצב קשה לאחר שהוא שאף אשן. הם הרדימו אותו, הנשימו אותו, והמסוק שלנו פינה אותו לבית החולים רמב"ם, כשהוא במצב קשה. חמישה נפגעים נוספים משאיפת אשן, גם הם טופלו ופונו לבית החולים העמק והפעולה. לא ספק, אירוע לא פשוט. זקי, אתם כבר שנה חלק מהמאמץ העיקרי במלחמה בנגיף הקורונה, ולאחרונה לא רק במישור הבדיקות, גם במישור החיסונים, ואני ככה מבין שאתם בתקופה הקרובה מתכננים להגיע למקומות לא שגרתיים בכדי לסייע בהתחסנות. זקי, שומע אותנו? עכשיו אני שומע, כן. כן. אנחנו באמת עכשיו בימים האלה משלימים שנה של מלחמה קשה במניעת התפשטות נגיף הקורונה כאן בארץ, כשאם זה במסגרת הבדיקות לקורונה ודרך הפינויים והחיסונים, שאנחנו בעיצומן של חיסונים בימים האלו. וכן, היום גם במהלך סוף השבוע הזה
אנחנו עשינו ואנחנו עושים את כל המאמצים להגיע לכל מי שרק רוצה להתחסן, ובמסגרת פסטיבל דרום אדום הגענו עם קרוון מיוחד שרכשנו לאחרונה על מנת לחסן את המטיילים שבאו ורצו ליהנות מפריחת הכלניות, ובאמת הגיעו לא מעט אנשים, עשרות רבות של אנשים שהגיעו לטייל, הבחינו בקרוון החיסונים שלנו, הגיעו לקרוון, נתנו כתף וגם התחסנו את החיסון הראשון. כן, נתנו כתף תרתי משמע. נכון, ואפשר לעשות את זה גם תוך כדי הטיול בטבע, אבל חשוב מאוד באמת שהתחסנו כולם, על מנת שאנחנו נוכל לחזור לשגרה מה שיותר מהר. כן. ובימים הבאים, מה ככה בקצרה צפוי, אתם תגיעו גם למקומות נוספים? בהחלט, אנחנו החל ממחר כבר מתחילים להגיע למקומות עבודה, על מנת לחסן את העובדים, וזה בתיאום שנעשה מראש במסגרת מבצע מיוחד של משרד הבריאות עם קופות החולים ועם מגן דוד אדום, אנחנו מגיעים למקומות עבודה שמצטברים שם קבוצות גדולות של אנשים, ופשוט מחסנים אותם במקום, כל חיסון, כבר מי שהתחסן יודע שזה גם לא כואב, גם לוקח ממש תהליך של דקה או שתיים, וככה אפשר גם להתחסן, גם אפשר להמשיך לעבוד. בנוסף, אנחנו גם נגיע לישיבות ונחסן גם את תלמידי הישיבות, וכל זה מתחיל מחר בבוקר ולאורך הימים הקרובים, כשאנחנו באמת גם במסגרת החיסון הכללי ובמסגרת המאמץ הלאומי, כפי שהציב ראש הממשלה זמן של, שהוא בתוך שבועיים לסיים ולחסן את כלל האוכלוסייה שמעל גיל 50, וגם מתחת אנחנו מחסנים מגיל 16 ומעלה היום כבר, ולכן חשוב להגיע ולהתחסן, זה מציל חיים. כן, ללא ספק. דובר מדה זקי הלר, תודה רבה ששוחחת איתנו. שבוע טוב וחודש טוב. שבוע טוב, חודש טוב. וכעת אנחנו חוזרים לנושא, איתו סיימנו את סוף השבוע שעבר, כאן בסיפור המרכזי, חשפנו את תמלילי החקירה של עורכת הדין ליאת בן ארי, משנה לפרקליט המדינה, התובעת הראשית במשפטו של בנימין נתניהו, ועל פי מה שחשפנו, הדברים בהחלט בעייתיים מאוד, עבירות הבנייה שבוצעו לכאורה בבית שבבעלותה, בראש העין, ככה העלו שאלה מאוד מאוד קשה, מה קרה שם בחקירה? 32 פעמים, המשנה לפרקליט המדינה אומרת, אני לא יודעת, אין לי מושג. לאחר 10 חודשים מאז גילוי העבירה, לאחר תקופה מאוד ארוכה, שהיה לה זמן ככה להתכונן וללמוד את החומר היטב, על פי מה שהיא ובעלה פרסמו ביד 2, 12,000 שקלים נכנס להם בערך ככה בכל חודש, ממה שהם הזכירו בדירה בבעלותם, אבל היא הגיעה לחקירה על ידי הפקחים בעיריית ראש העין, ולא היה לה מושג. אנחנו נצפה בקטע מתוך הכתבה, ומיד לאחר מכן אנחנו נשוחח וננסה לנתח ככה את הדברים שחשפנו ביום חמישי האחרון. בואו נראה. יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת. בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות.
המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. כן, אז זה למעשה קטע קצר מתוך הכתבה שהכנו בסיפור המרכזי ביום חמישי האחרון. אותה כתבה שהמשנה לפרקליט המדינה, עורכת הדין ליאת בן-ארי, אמרה פעם אחר פעם, לא יודעת, אין לי מושג, על דירה שבבעלותה. אותה אישה שמכירה בערך כל כתבה מהשנים האחרונות, בה מוזכר ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, למעשה לא יודעת ואין לה מושג על נכס שבבעלותה. תמוע מאוד, וכעת איתנו נמצא אברהם בלוך, כתב המשפט של סרוגים, שבוע טוב. אז אתה, כמו כולם, למעשה צפית בכתבה ביום חמישי האחרון. מה התחושות שלך? מה התובנות המקצועיות שיש לך בנושא? אין לי מושג. סתם, כמובן, זה טיפה... אני לא חושב שיש כאן עניין מקצועי, אני חושב שיש כאן עניין של כל בן אדם עם שכל ישר. אני לא יודע אם זה אפשרי יותר מדי לקבל כל כך הרבה תשובות של אין לי מושג. זה... לכל הפחות מרים גבה או 2 או 3 או 32. כן, באמת 32 זה לב מספר המפתח בכתבה הזאת. אז באמת אתה ככה ער לתגובות במערכת המשפטית, יש מישהו שהעניין מעט מזיז לו? תראה, זה העניין של ליאת בן-ארי, כל עיסוק סביב הסיפור של ליאת בן-ארי, זה דבר שמאוד, מאוד, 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 ועוד כמה פעמים מאוד, מזיז למערכת. אני מאמין מכיוון שזה מזיז גם לליאת בן-ארי עצמה. יש שם כל מיני דברים, יש כל מיני התעסקויות סביב ליאת בן-ארי, שחלקן סתם, למשל, עיסוק סביב הבן שלה, אני אישית חושב שזה לא הדבר יותר מדי נכון, אבל... באמת, אחד מהדברים שעניינו אותנו, זה היה הבטחה סביבה. יש סביבה הבטחה אישית. עניין אותנו לדעת האם יש עליה איומים ברמה שמצדיקים את ההבטחה. ממידע שהגיע אלינו, זה לא המצב. למעשה מישהו ככה נוח לו שתהיה תחושה בקרב הציבור שליאת בן-ארי מאוימת, אבל בפועל שום דבר. אז תראה, אני לא יודע להגיד לך מי זה אותו גורם שהחליט שצריך להצמיד לליאת בן-ארי הבטחה באופן אישי בגלל רמת האיומים שלה, אבל אין סיבה, היא כן מאוימת, זה כן, היא מאוימת. לא ברמה שמצדיקה הצמדת הבטחה אישית, שזה כבר, תקשיב, זה גם נותן איזושהי תחושה שהתובעת במשפט נתניהו מגיעה לבית המשפט עם הבטחה, אתה יודע, גם זה נכתב על זה, זה לא משהו סתם ככה, זה נותן איזושהי תחושה שהיא מאוימת, שאולי כדאי לזרז את המשפט כדי שהדברים האלה יסתיימו כמה שיותר מהר, אחרי הכל היא לא אשמה בזה ש... היא תובעת במשפט, אבל צריך לשאול באמת, מי האדם שכן הצליח להביא לכך שלמרות שרמת האיומים לא מצדיקה הצמדת הבטחה, כן תוצמד להבטחה. כן, ללא ספק. אברהם בלוך, כתב המשפט של סרוגים, תודה רבה. כל טוב, שבוע טוב. כן, אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי השרה להגנת הסביבה, גילה גמליאל תהיה איתנו, פרופסור איתמר גרוטו, משנה למנכ״ל משרד הבריאות, גם יהיה איתנו, ועוד נושאים אקטואליים חשובים מאוד, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. כבר אנחנו אומרים שלום ככה לאורחת הבאה שלנו, השרה לאיכות הסביבה, כמעט אמרתי שוויון חברתי, אבל אנחנו כבר בהווה, השרה לאיכות הסביבה, גילה גמליאל מהליכוד, שלום. שבוע טוב. שבוע טוב, חודש טוב. חודש אז אנחנו מקסים. פותחים אותו ככה, את יודעת, בתחושה די חיובית, שככל הנראה מדינת ישראל כבר בשלב, אולי...
מתחילה את השלב של להתגבר על נגיף הקורונה, וכעת אנחנו שומעים שבני גנץ ממש הערב דורש לפתוח את כל הפרוטוקולים מישיבות הממשלה, כי לטענתו יש מישהו שעושה לו עוול. מה את חושבת על זה? תראה, מכיוון שהייתי נוכחת בישיבות הממשלה ושמעתי את ממש את ראש הממשלה, כל פעם צריך להילחם על מנת לבוא ולהוביל את הקו שיגן על מדינת ישראל, כדי שנגיע לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה כעת. הרי כל החיסונים שנועדו להציל חיים, ואנחנו רואים שהקו המדיניות שאותה מוביל ראש הממשלה בנושא הזה, גיוס החיסונים, אנחנו רואים מה קורה ביחס לעולם, אנחנו במצב הרבה יותר טוב, כפי שהציגו במדדי בלומברג, כל העולם יצא מהמשבר של הקורונה בעוד 7 שנים, מדינת ישראל בתוך חודשיים, ועל כן כל פעם מחדש אנחנו רואים פתאום שיח שהוא תלוש מן המציאות, רואים שהוא כאילו נמדד על בסיס מסרים מובנים שניתנים, רצון לבוא ולהציג מומחים לכלום, ששמענו עליהם כבר כל כך הרבה פעמים, באמירות שבהם במידה, והיינו הולכים חלילה בקו הזה, אני לא רוצה לחשוב באיזו סיטואציה היינו נמצאים כרגע. ועל כן, אני בהחלט חושבת שהוא מדבר מפאת העובדה שהוא יודע שכרגע מבחינה חוקית לא ניתן לפרסם את הפרוטוקולים, אז הם יוצאים באמירה כביכול בואו נפרסם. הקו שכפי שאנחנו רואים אותו בצורה חד משמעית אומר, כל מה שנאמר גם ככה פורסם, ראינו כל הזמן את הפרסומים בכל שאר הערוצים, הדברים ידועים, מה כל אחד אמר ומה לא אמר במהלך הישיבות. ראש הממשלה היה נחוש ללכת בקו אחראי, בו אנחנו לפעמים עושים דברים שציבורית הם מצדיקים את המהלכים להגן על החיים של האנשים, לפעמים בצעדים מאוד מאוד כואבים. אבל כפי שאתה רואה, תודה לאל, הנתונים מדברים בעד עצמם. גם אנחנו רואים את הירידה שמתחילה להיות ירידה דרמטית, תודה לקדוש ברוך הוא באמת, על זה שבני ה-60 פלוס, הם, בזכות החיסונים הללו, כבר אנחנו רואים ירידה בתחלואה. אנחנו רואים היום את המחקר החדש שיצא, שמדבר על זה, שמי שמחוסנים הם גם עוצרים בעצם את המגפה. כלומר, גם מבחינת ההדבקה, היה על זה בעצם ספק גדול, אבל עכשיו, לאור מחקר מאוד מאוד גדול שביצעו, רואים שגם לגבי ההדבקה, אנחנו יכולים להיות עוד רגע בחוץ, מחוץ למשבר הזה, עוד קצת סבלנות. אנשים צריכים להתחסן כולם, לא לפחד. התחלואה כרגע לצערנו היא בקרב הצעירים, מכיוון שלא כולם התחסנו עד היום. אני קוראת לכולם לנצל את ההזדמנות. מדינת ישראל, תקשיב, כל אזרח על שמו מקבל את ההזדמנות ללכת ולהתחסן. במדינות אחרות בעולם, אנשים ראינו את כל הפרסומים שמראים על שוק שחור, שאנשים עניים מסכנים נאלצים להעביר את למכור את החיסון שלהם לבעלי ההון כדי לצמצם תורים. פה בארץ, ארץ זבת חלב ודבש, בזכות מה שנתניהו הוביל, שהוא גייס את כל החיסונים, וכפי שאנחנו יודעים, הוא כבר עכשיו במסע ומתן, גם עם פייזר וגם עם מודרנה, על מנת לגייס חיסונים גם לשנה הבאה. כן, האמת שיש ביקורת. יש סבירות גבוהה, שזה עלול להיות כמו בשפעת, שצריך להתחסן מדי שנה. יש ביקורת כרגע על מדינת ישראל, שבאמת יושבים אצלנו מאות אלפי חיסונים שהם לא מנוצלים, אז אנחנו ננצל את הבמה ונקרא לאזרחי ישראל להתחסן וכמה שיותר. אני רגע רוצה באמת ברשותך להמשיך בעניין גנץ. הם מפרסמים סרטון תעמולת בחירות, שבו הם מאשימים אותך בשקר. קוראים לך שקרנית. תבין, הדבר הכי הזוי בכל הסיפור הזה, זה שכל הדברים האלה, על בסיס היועץ המשפטי לממשלה שבחן אותם, אמר באופן חד משמעי, לא רק שהיא דיברה אמת, גם שיתפה פעולה לאורך כל הדרך. והם עדיין, גנץ זה גנץ. כלומר, הוא חי לו... אז היועץ המשפטי למעשה אומר שהם שקרנים. אני אומרת יותר מזה. גנץ, כל המפלגה שלו שכחול לבן, על בסיסה היא נוסדה על ידי משרד פרסום. כל ההתנהלות שלהם לאורך כל הדרך הייתה סיסמאות נבובות. ועל כן הם התרסקו, הציבור לא טיפש, הוא כבר לא קונה את כל הסיסמאות האלה חדשות לבקרים. כנה לגבי הקמפיין ההזוי הזה, זו הסיבה שפניתי לעורך דין אילן בומבך, שמטפל בנושא הזה, והם יצטרכו גם כן לתת את ההתנצלות שלהם. היועץ המשפטי לממשלה אומר שהם משקרים. למעשה, אז אני אומר, למה שבאמת לא תתביעו אותם דיבה? אז כפי שאמרתי, פניתי לעורך דין בומבך, הוא כבר שלח מכתב, הם טענו שהם שינו את הנוסח משקרנית לתחמנית, באמת, כאילו, ועל כן אני אומרת עוד פעם, כל הבעיה של גנץ, שהוא הלך לפי סיסמאות של משרדי פרסום, במקום לבוא ולראות את הצורך האמיתי עבור הציבור. זה הכישלון שלו, וזה האות קין של בכלל תנועת כחול לבן. הסיסמאות
הביתה. כן, אנחנו נמצאים קצת יותר מחודש לפני הבחירות לכנסת ה-24, ועדיין, לפחות על פי סקרים, מפלגת הליכוד לא מגיעה למטרה שהיא הציבה לעצמה, 38-40 מנדטים, נמצאים בערך בפער של כ-10 מנדטים מתחת. מה אתם מתכננים לעשות בחודש הקרוב, בכדי לכל הפחות לשחזר את ההצלחה של מועד ג'? הציבור הימני שרוצה ממשלת ימין, אנחנו כאן על רגע היסטורי שנמצא ממש לפתחנו. צריך לראות את זה מול העיניים ולהבין שאם אנחנו רוצים וחפצים לממש את זה, צריך להצביע רק לליכוד. מחל ליכוד בראשות נתניהו, לתת את האפשרות הזו לחזק את ראש הממשלה ולהקים פה פעם נוספת. היינו את זה בעבר לא מזמן, והייתה ממשלה מצוינת לפרק זמן של 4 שנים, גם עכשיו. ועל כן מה שחייב לעשות זה לא להתפתות, להצביע למפלגות אחרות, שכפי שאנחנו רואים, הן טוענות שהן באות להיות ימין, אבל ההרכב הקואליציוני שלהם הוא עם השמאל. אפילו הם מפרסמים את זה, אם ראית היום... כן, ראינו היום איזשהו פרסום, יש לנו אותו לצפות בתמונה שהיום הקרינו על בית ז'בוטינסקי. למעשה, כן. אם אתה יודע, זה פרסום של גדעון סער, שהוא טוען שממשלה בראשותו, הנה יש לנו, אנחנו רואים את זה, ממשלה בשבילנו זה ממשלה של בנימין נתניהו עם מנסור אבס ובן גביר. אני לא מכיר שזה המטרה של ראש הממשלה, אבל בסדר. והממשלה של כולם זה ממשלה עם יאיר לפיד, שהצהיר שהוא מעוניין ברשימה המשותפת כשותפים קואליציונים, ונפתלי בנט שעדיין לא הצהיר שום דבר. מה את חושבת על הפרסום הזה? חד משמעית, כל בר דעת שרואה את השלט הזה, מה הוא רואה מול עיניו? את האמירה המפורשת של גדעון סער, שהוא נתלה ביאיר לפיד. כל מי שמצביע למפלגה של גדעון, מצביע ליאיר לפיד כראש ממשלה. צריך להבין את זה, זו מתמטיקה פשוטה, וזו גם הצהרה מפורשת בשלט הזה. אבל מה שאותי מקומם בשלט הזה, זו אמירה של הממשלה בשבילו. נתניהו לילות כימים עובד עבור עם ישראל ומדינת ישראל, מבוקר עד לילה, כל הזמן, כל ימות השנה, ותודה לאל גם הגיעה להישגים חסרי תקדים, גם בזירה הבינלאומית, את כל השלום עם האמירויות, והשלום עם מי היה מדינות ערב שבעבר מה דיברו, שרק אם אנחנו נבוא ונמכור את המדינה שלנו לפלסטינאים, אולי נצליח להגיע לשלום, כל אותן סיסמות. יש עוד הסכמים על הפרק? בוודאי שיש עוד הסכמים. יש הסכמים רבים וטובים שיגיעו לפתחנו, שיתנו לראש הממשלה להתקדם, ואנחנו נעשה את זה בצורה הטובה ביותר. מי שחפץ בכלכלה, שעכשיו אנחנו נהיה אחרי עידן קורונה, ונצטרך לבוא ולסייע לאנשים מבחינת המקומות עבודה, הכלכלה שתצמח גם בזירה הבינלאומית, לממש את ההסכמים הקיימים לשיתופי פעולה שיובילו לכאן כלכלה פורחת במדינת ישראל. מי שמסתכל על איראן ולחשוב שיאיר לפיד, כשהוא המועמד היחיד שאנחנו עומדים מולו, הרי זה או ראש הממשלה נתניהו או לפיד שיעמוד בראשות השמאל, אז לפיד שהיה בעד ההסכמים עם איראן, אם אנחנו חפצי חיים טובים, כפי שיש בארץ זבת חלב ודבש מדינת ישראל, אנחנו צריכים להצביע לליכוד ולמחל ולראש הממשלה נתניהו. זכינו בראש ממשלה שיכול להוביל את המדינה הזו מול האתגרים הלא פשוטים שעומדים לפתחנו. כן. צריך לזכור שהיום אנחנו לא מדברים על עידן, גם בארצות הברית אנחנו צריכים להתמודד מול ביידן, על לנהל את הקרב מול איראן, את ההיבטים הללו אנחנו צריכים לראות מול העיניים שלנו. מה יהיה השיח עם הפלסטינאים, איך אפשר למנף את הסכמי השלום ההמשכיים, יש כאן את ההיבט הכלכלי שדיברנו עליו קודם, וגם הקורונה, כדי לצאת ממנה בצורה הטובה ביותר. אז אני שואלת אותך, מי יותר מתאים מראש הממשלה נתניהו? עכשיו, אם רוצים לא ללכת גם למערכת בחירות חמישית, בכך שנגיע כמעט על הקסקס, ועוד פעם בקושי תהיה ממשלה, פשוט להצביע לראש הממשלה נתניהו ולליכוד. בדיוק בנושא הזה אני רוצה לשאול אותך, אם אני לא טועה, את מסיימת 2 עשורים בכנסת ישראל, מבלי להסגיר את גילך, אבל הבנתי שגם יש לך יום הולדת, אז המון מזל טוב. על פי הערכות שלך, וממה שאת כרגע מבינה ברמה הפוליטית, נפתלי בנט, יום לאחר הבחירות, הוא כנראה ימליץ, אני לא יודע אם ימליץ, אבל ילך עם מפלגות הימין, או שעל פי הערכות שלכם, הוא ילך עם לפיד, שר ושאר מפלגות השמאל. אני אומרת לכל אנשי הימין, עצם השאלה שנשאלת צריכה להוביל את האנשים להצביע לליכוד, על מנת שלא תהיה שאלה בכלל, שזה יהיה ברור מאליו. ראש ממשלה ברגע שהוא יהיה חזק,
עם אותם 40 מנדטים שאנחנו רוצים להגיע אליהם, תהיה פה ממשלת ימין חזקה. כי כמו שאתה אומר, בסיטואציה מן הסוג הזה, בנט בהחלט יצטרך לבוא להיות בממשלה עם הליכוד. אבל אם אנחנו נחלק את הקולות של הימין, מה שיקרה זה שיכולים למצוא הצבעה לימין, אבל ממשלת שמאל בסופו של תהליך, ברשות לפיד, ברוטציה כזו או אחרת. לסיום, ברמה האישית, במידה, והליכוד גם תרכיב את הממשלה הבאה, מה המטרות האישיות שלך? תראה, בעיקרון אני אומרת, אני נמצאת היום במשרד להגנת הסביבה, אני קידמתי בשמונה חודשים הללו הרבה דברים רבים וטובים וחשובים למדינת ישראל, החל מחוק הפיקדון של הליטר וחצי, מפרץ חיפה, שהקמנו את ועדת המנכ״לים על מנת להפוך את העיר חיפה ומפרץ חיפה לירוקה, ממש אטרקטיבית, עיר שתחזיר את הצעירים אליה ולא את ההגירה השלילית שקיימת בתוכה, את כל הנושאים של גם הגנה על בעלי החיים, טיפול מאוד משמעותי בהרבה מאוד נושאים כמו אסטרטגיית הפסולת, שאף אחד מאיתנו לא שם לב לניואנסים. כשאנחנו מדליקים את החשמל, אנחנו יודעים לחבות אותו, כי אנחנו משלמים על זה חשמל, כנה לגבי המים. לגבי הפסולת, אנשים לא מודעים כמה כסף הם משלמים בעבור זה שהם משליחים פסולת אל מול העיריות. יש אבל תיק שיותר מעניין אותך? את הארנונה. טוב, זה לא חדש שסוגיית החינוך של מדינת ישראל, כמי שמאמינה גדולה שהכל מתחיל ונגמר בחינוך, כשנחנך את כל הילדים שלנו גם בהיבט הסביבתי ובכל שאר הנושאים, אני סמוכה ובטוחה שזה חלום חיי, זה לא סוד. תציבי את זה כתנאי? אני לא מציבה תנאים אף פעם. אני תמיד מקבלת את הדברים שאני רוצה בדרכי נועם. למדתי את זה כבר עם שני העשורים שדיברת עליהם. השרה גילה גמליאל, תודה רבה, שבוע טוב. תודה. חודש טוב. תודה שהתארחת אצלנו באולפן. כעת נאמר שלום לראש מועצה אזורית שומרון, יוסי דגן. אז בשבוע האחרון פורעים ערבים משחיתים את אחד מאתרי המורשת היקרים שיש לעם היהודי היושב בציון. בוא ספר לנו מה היה שם. מזבח יהושע בן נון הוא אחד המקומות חשובים לא רק בהיסטוריה ובמורשת של העם היהודי. זה אחד מנכסי צאן הברזל של התרבות העולמית בכלל. של כל הדתות שמאמינות בתנ״ך ושל כל חובב היסטוריה ותרבות באשר הוא. מגיעים לשם אנשים להר עיבל, מטיילים ופרופסורים ומומחים מכל רחבי העולם לראות את זה. זה בעצם המקום שבו עם ישראל נהיה לעם. היום הזה נהיית לעם, כפי שכתוב. בני ישראל נכנסים לארץ ישראל, מעמד הברכה והכללה בשכם, חצי מהלווים על הר גריזים, חצי על הר עיבל, ואז עולים להר עיבל, יהושע בן נון בונה את המזבח, שם נשבעים להיות כל ישראל ערבים זה לזה, זה משם, נשבעים להיות עם אחד, שם נלמד מושג השמחה בבשר ויין, ומשם יוצאים לכבוש את ארץ ישראל ביחד. המעמד הזה של להפוך לעם אחד הוא שם, התגלה לפני כ-35 שנה על ידי פרופסור אדם זורטל מקיבוץ עין שמר, שהיה ראש החוג לארכיאולוגיה באוניברסיטת חיפה, אחד האתרים החשובים והמרגשים ביותר שיש בעולם בכלל. אז את הדבר הזה הם הרסו, את הדבר הזה פורעים ערבים הרסו בשבוע האחרון, ומה מדינת ישראל עושה? מה כוחות הביטחון עושים? איך הדבר הזה קורה? קודם כל, לשמחתי, את המזבח לא הרסו. הרסו שם חלק מהחומה החיצונית, ואתר, חלק גדול מהמצאים הארכיאולוגיים באזור שם ליד. לשמחתי, במזבח הברברים האלה לא נגעו. הם פשוט לקחו את זה, אפשר לראות באמת על הווידאו, על המסך. כן, אנחנו רואים אותו כעת. שומרים על הנתח. הם פשוט לקחו את זה וגרסו את זה כדי לסלול כביש. לא קוראים לזה תג מחיר, נכון יוסי? זה לא תג מחיר. כן, קוראים לזה ברבריות. אנחנו קוראים לזה סכמי שלום, ככה, בתקשורת הישראלית, לא בערוץ 20, קוראים לזה סכמי שלום, או אולי צריך לתת להם פרס נובל. נשיא המדינה רובי ריבלין דיבר איתכם? גינה את המעשה? רובי ריבלין ונתניהו, לשמחתי, גינו את הדבר הזה. אומנם לקח להם כמה ימים, ומאוד מאוד התפלאתי למה לקח להם כל כך הרבה זמן, אבל לשמחתי הם דיברו על זה. אבל מה שחשוב פה זה לא הדיבורים. ממשלת ישראל צריכה לשמור על האתרים הארכיאולוגיים ביהודה ושומרון. אנחנו רואים בצורה שיטתית, גם בשומרון העתיקה, גם בתל ארומה, וגם בהר עיבל, כיצד יש פגיעות חוזרות ונשנות בצורה ברברית, דווקא באתרים החשובים ביותר בהיסטוריה של העם היהודי, משום שהם מנסים למחוק את ההיסטוריה של העם שלנו. והמועצה האזורית שומרון לא אמורה להיות הגורם היחיד שמטפל בזה. אנחנו עשינו ביום חמישי מבצע בזק יחד עם יותר מ-30 פועלים ושחזרנו. תיקנו חלק גדול מהנזק, לא את הכל, נמשיך גם בליווי ארכיאולוגי את הדברים האחרים שהם יותר מורכבים, אבל אפשר לראות כאן בתמונות את הפועלים הנפלאים, את העובדים הנפלאים, שמשך יום שלם, מהבוקר ועד הערב, 30 פועלים פשוט לא נחו לרגע.
ובליווי ארכיאולוגי, בליווי מקצועי, שיקמו חלק גדול מהנזק. ממשלת כן. ישראל צריכה להתייחס, אגב, היא גם מחויבת, זה לא עושה טובה. מדינת ישראל חתומה, מדינת ישראל חתומה על אמנות בינלאומיות שמחייבות אותה לשמור על האתרים הארכיאולוגיים, ובדיוק כמו שכשהיום, כשהרשות הפלסטינית מזהמת על ידי שריפת צולת או על ידי מפחמות, מזהמת מתוך שטח בי, היום המינהל האזרחי נכנס ואוכף, כי הבינו שאין גבול לזיהום אוויר ואין גבול לסכנה כזו, כן. בוודאי שצריכים לאכוף גם בשטח בי, ולהציל את האתרים הללו, משום שיש כאן ברברים שמנסים בכוונת מכוון, כמו דאש, לפגוע באתרים הארכיאולוגיים החשובים ביותר, והתמונות הללו הן בלתי נתפסות. יוסי, אתה יודע מה המזל שלנו? המזל שלנו שאין דבר כזה אתר מורשת פלסטיני, במרכאות. כי אם היו כאלה, אז כנראה שמדינת ישראל הייתה מעמידה לרשות אותם אתרי מורשת, מאבטחים, שומרים, ארכיאולוגים ועוד. אבל כאשר מדובר באתר מורשת שלנו, של עם ישראל, שנמצא בארצו, אז כנראה שיש מישהו שפחות חשוב לו לשמור על אותם אתרי מורשת. אני רוצה לומר לך, אני שמעתי את בנימין נתניהו, ראש הממשלה, ושמחתי לשמוע שהוא אומר שיתפסו את אלה שעשו את זה, ושישמרו על האתר. אז קודם כל אלה שעשו את זה יודעים, אנחנו, מועצה אזורית שומרון יחד עם שומרים על הנצח, פרסמה סרטון של המועצה של עתיר השמליה, כפר המחבלים, איפה שהיה, מחמוד אבו נוד, עם אח שמו, שהיה משם, נהרגו שם שלושה לוחמים של דובדבן, לפני קצת פחות מ-20 שנה, במבצע של דובדבן, לתפוס אותו, כפר שהוא ידוע כקנצרות, טרוריסטי, שהוא מדבר בפירוש, שיש להם מגמה להפוך את זה לאתר מוסלמי, אנחנו רואים את זה גם בשומרון העתיקה, אנחנו לא צריכים דיבורים, אנחנו צריכים מעשים, ולגבי לשמור, צה"ל צריך לקבל פקודה, לשמור על המקום הזה, מאוד פשוט, כרגע זה רק דיבורים, ואני אומר עוד פעם, מועצה הזאת כן. שומרון לא אמורה לשמור על נכסי צאן הברזל הללו לבד. יש ממשלה בישראל. כן, ללא ספק. יוסי דגן, לסיום, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו נמצאים קצת יותר מחודש לקראת הבחירות. האם המתיישבים ביהודה ושומרון החליטו הפעם לעשות מעשה בכדי להשפיע על הקמת הממשלה הבאה, רשימה מסוימת שתתמכו בה או לא תתמכו? ההתיישבות ביהודה ושומרון היא שליש דתיים לאומיים, שליש חילונים, שליש חרדים, יש בה מכל המפלגות, וטוב שכך, כמעט מכל מגוון עם ישראל, גם אגב מצביעי שמאל. אני יכול לומר לך באופן אישי, בשלוש מערכות הבחירות הקודמות, בשנתיים האחרונות, הוצאנו למעלה מ-1,000 מתנדבים מהשומרון כל פעם, שעברו בית לבית בערי המרכז והשפלה כדי להוציא אנשים להצביע לימין. בוודאי שמתיישבי השומרון, בחלקם הגדול, פעילים להצלחת המחנה הלאומי. יש כמובן גם אצלנו אנשים שמצביעים שמאל, בעיניי זה טוב, יש מכל הסוגים. אני באופן אישי כיוסי, כאיש ציבור, כאדם שקם בבוקר כדי לבנות את השומרון, מבין שצריך לחזק, ולא משנה איזה מפלגה, העיקר לצאת להצביע. הציבור הלאומי צריך לצאת מהבית להצביע ולהביא לידי ביטוי את מקומו בעם, שזה בוודאי שרוב העם תומך בהתיישבות בירושלים, בהתיישבות ביהודה ושומרון, בתומך המחנה הלאומי. כן, בעיניך המפלגות שהן תומכות בימין, מי אלו? אתה יודע מה הדעה שלי, ואני גם מקווה מאוד, מאוד מאוד מקווה שלאחר הבחירות יהיה מה שאנחנו כרגע בתקשורת לא נראה, ונוכל לראות קואליציה של כל המפלגות הלאומיות, כל המפלגות הימניות, יש ויכוחים לכאן, ויכוחים אישיים, וזה נכון, ולצערנו זה קיים, אבל בסוף כל המפלגות הימין צריכות ללכת ביחד, ביחד הם יותר מ-70 מנדטים לפי כל הסקרים, אני מקווה שיהיה נס וזה יקרה. כן. יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון, תודה רבה ששוחחת איתנו, חודש טוב ושבוע טוב. חודש טוב, שבוע טוב. רגע לפני הפרסומות מגיעה לנו תגובת ימינה לראיון עם ההסתרה גילה גמליאל, והם אומרים כך, מדינת ישראל נמצאת בכאוס בגלל היעדר מנהיגות, הגיע הזמן לומר תודה לנתניהו על תרומתו הנכבדת ולהעביר את המושכות לנפתלי בנט, המנהיג היחיד שיוכל לחלץ את ישראל מהכאוס. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו נהיה כאן בריאיון עם פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. אל תפספסו. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. לפני זמן קצר שוחחתי עם המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, על המגמה החיובית כרגע שמדינת ישראל נמצאת בכל הקשור להתמודדות עם נגיף הקורונה, הפייק חיסונים ועוד דברים נוספים. בואו נראה את הרעיון. פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, שבוע טוב, חודש טוב.
שבוע טוב, חודש טוב וערב טוב. אז באמת בראש חודש אדר יש התרוממות רוח בקרב הציבור הישראלי. המספרים עדיין גבוהים מבחינת תחלואה, ואנחנו רואים איזושהי מגמת ירידה שסוף סוף כל כך ייחלנו לה, אז מה באמת הסיבות? אז אנחנו רואים באמת ירידה במספר המאומתים החדשים, ירידה במספר הקשים החדשים, אפילו ירידה במספר הקשים שמושפזים בבית חולים, שזה גם יורד בדרך כלל כשלב אחרון ומאוחר יותר. מזה אנחנו מעודדים. יחד עם זאת, עדיין צריך לזכור שאנחנו במספרים גבוהים, 7% מאומתים, זה לא מעט. אנחנו בהחלט נמצאים פה בנקודת ככה קצה, זאת אומרת, או נקודה שעדיין צריך להקפיד על ההנחיות, לשמור על ההנחיות, במקביל להעלה בקצב ההתחסנות. שני הדברים האלה ביחד גרמו לירידה בתחלואה, ואנחנו צריכים עוד לתת פוש בעניין הזה, כדי שנגיע יותר בטוחים לחודש הבא. לא ספק. אתה אולי האדם הבכיר ביותר שמתעסק בקורונה, מתחילתה, ואולי לקראת סופה, ככה אנחנו מייחלים. ואני מחזיר אותך לחודש פברואר 2020, בדיעבד. איזה דברים אתה ומשרד הבריאות יכלתם לעשות טוב יותר או אחרת? אז כך, תראה, יש הרבה מאוד לקחים שכמובן הפקנו מזה, גם לקחים ברמה האופרטיבית, איך צריך להתארגן יותר טוב, שזה דברים אולי לעתיד שנוכל להיות יותר מוכנים למגפות מהסוג הזה. אבל אם נדבר ככה באמת על התופעות של, של, שאפשר לראות, למשל נושא המסכות, זה היה, למרות שהיינו בין הראשונים שבסוף קלטנו, או בהתחלה קלטנו שזה דבר שהוא חיוני, ובהחלט המלצנו לה כבר בתחילת אפריל, שזה הרבה מאוד לפני ארגון הבריאות העולמי. יש נושאים שניקח למשל, כל התייחסות למערכת החינוך. אני חושב שפה נקודה שבאמת היה צריך אולי מלכתחילה להגיד, אוקיי, הולכת להיות פה שנה מורכבת, בואו לא נעשה להגיב כל פעם בשיטת הסלמי, אלא נבנה זה שהוא תוכנית יותר ארוכה, יותר מסודרת באמת לנהל את החינוך לשנה הזאת. אבל לא הייתה מחשבה שזה ייקח כל כך הרבה זמן, אז יכול להיות שבגלל זה הנקודה. אז אלה שני נקודות שהייתי שם לב. אני חושב שעדיין אפשר לתקן את נושא מערכת החינוך. בהחלט אפשר, אם אנחנו נקפיד יותר על מסכות, למשל, דבר בסיסי שלא בכל המקומות מקפידים עליו, אם נספק מסכות שמתאימות בגודל לילדים אפילו, שהיום יותר יקרות, כבר אנחנו נוכל לשפר גם את המצב באופן מיידי במערכת החינוך. כן. עכשיו בוא באמת נעבור אולי לתופעה המדהיגה ביותר שאנחנו עדים לה בשבועות האחרונים. מאז שמדינת ישראל בעצם קיבלה מספיק חיסונים כדי לחסל את כלל האוכלוסייה שלה, הישג חסר תקדים, שבאמת משרד הבריאות ראוי לכל הערכה אליו, אבל יש את מה שנקרא הפייק ניוז, הפצה של שקרים בנוגע לחיסונים. בוא באמת ננסה לעשות סדר לצופים. מה, יש באמת איזושהי אמת בדבר, יש איזשהו חשש, או פשוט צריך לרוץ ולהתחסן כמה שיותר מהם? רגע, אי אפשר להגיד שאף פעם אין חשש, כי כל דבר הוא, כל חיסון יש לו תופעות לוואי שלו, אבל התופעות לוואי שאנחנו רואים עד עכשיו, על 3.5 מיליון אנשים שקיבלו מנה ראשונה, ועוד חלק מהם שקיבלו כבר את המנה השנייה, זאת אומרת, מעל 5 מיליון מנות ניתנו במדינת ישראל, לא ראינו שום דבר חריג מעבר למה שדווח. זאת אומרת, 5 מיליון חיסונים שהיו על קבוצות הרבה יותר. 5 מיליון חיסונים ניתנו במדינת ישראל, ואני באמת רוצה להקצין. מה התופעה הכי חריגה שיצא לכם להכיר? תראה, קודם כל, יש תופעות שאנחנו יודעים שאנשים מרגישים לא טוב אחרי החיסון, וחולים אפילו חולים, או מרגישים לא טוב למשך יום, יומיים, לפעמים שלושה, כתוצאה מהחיסון. אז זו תופעה סבירה ורגילה, ואנחנו בהחלט סביר, זה חולף, זה עובר. כמו שפעת. משהו כמו שפעת, או מין מחלה קלה כזו דומה לקורונה. ליום, יומיים. אז זה באמת משהו חולף ועובר. מה שבכל זאת רואים, גם תופעות שלפעמים איזושהי תחושה של נימול, קצת בפנים, באזור היד, איפה שניתן, זה תופעה שרואים, וגם ראו את זה גם במחקרים, זה לא חדש. השכיחות שזה לא מפתיעה יותר מהדברים האחרים. כמובן שיש הרבה דברים שמופיעים אחרי חיסונים. זאת אומרת, אם מישהו, לצורך העניין, ניקח את זה לרמה אבסורדית, הולך מקבל חיסון, יוצא החוצה ונדרס אחרי, על ידי רכב, ברור שזה לא קשור לחיסון. אז יש, ברגע שמקבלים חיסון 3.5 מיליון אנשים, יש המון תופעות שקורות ממילא באוכלוסייה, במיוחד בטח שזה באוכלוסייה מבוגרת שבהתחלה חיסנו. ולכן אי אפשר לקשר את זה לחיסון. זאת אומרת, זה שמופיע אחרי החיסון, זה לא אומר שזה קשור לחיסון. אז זאת נקודה שצריך עוד פעם לזכור אותה. ואני חושב שבאמת יש הרבה מאוד פייק ניוז. אני חושב שרוב האנשים מבינים שזה פייק. והסיבה לזה שלמשל לא נענים, ראינו עכשיו שרואים עלייה בכל זאת בהתחסנות בקרב הצעירים. 40% מהבני 16-39 כבר התחסנו, בהתחלה זה הלך יותר לאט, יש עלייה, כי מבינים באמת את הצורך ואת החשיבות. לפעמים הסיבה שלא מתחסנים היא לא בגלל שדווקא
לא מאמינים, כאילו לא חושבים בפייק ניוז ובגלל הפחד מהחיסון, אלא זה עניין מצד אחד של תפיסת סיכון נמוכה, אוקיי? בכל זאת בגיל הזה זה בפחות הסיכון נמוך יותר מצד אחד. מצד שני, גם איזה, בכל זאת צריך לעשות מאמץ וללכת. כן. אני משווה היום... את זה לבחירות למשל, תיקח בבחירות, לא כולם מצביעים לצערנו, למרות שלדעתי הצבעה בבחירות זה גם זכות וגם חובה. אותו דבר גם החיסונים, זה זכות וחובה. לדעתי חובה מוסרית כמובן. בסופו של דבר, אם לא מספיק התחסנו במדינת ישראל, אנחנו לא נוכל להגיד שהקורונה מאחרינו, אבל מה בערך המספר שאנחנו צריכים להגיע אליו, כדי שאנחנו באמת נוכל לבשר שמדינת ישראל תוכל להכיל את הקורונה ולחזור לשגרה שהיינו בה בינואר 20. תראה, אז אנחנו, קודם כל זה תלוי בקבוצות, בקבוצות הגיל המבוגר ששם המחלה בסיכון, אנחנו היינו רוצים מאוד להגיע ל-90-95% לפחות, זאת אומרת בקבוצה מעל גיל 50. מעבר לזה, אם מסתכלים בתמונה הכוללת, אנחנו רוצים להגיע ל-5 מיליון מתחסנים. אנחנו היום על 3.5 מיליון שנכנסו כבר לתוך המסלול, חלקם קיבלו מנה שנייה. אנחנו רוצים באמת שעוד 1.5 מיליון איש יצטרפו למעגל הזה, וזה בהחלט אפשרי. יש לנו את הכמויות, יש לנו את היכולת לתת את זה, ויש לנו גם את הזמן לעשות את זה, זאת אומרת, כדי שנגיע לזה, כמובן, ככל שמהר יותר כן ייטב. בתקופה הקרובה, מה צפוי באמת לאותם אנשים שפעלו, כפי שמשרד הבריאות ציפה מהם והתחסנו, איזה פריבילגיות יינתנו להם ואיזה ישללו ממי שלא התחסן? אז תראה, שוב פעם, זה לא פריבילגיות, זאת אומרת, הדברים שנשללים, כן? זה לא דברים שהם חיוניים לקיום שלנו וכו'. זאת אומרת, אלא הדברים שנקרא לזה אולי פחות חיוניים, למרות שאפשר להתווכח מה חיוני ומה לא, אבל בהחלט אנחנו רואים מצב. שבו בשבוע, שבועיים הקרובים, ייכנס מה שנקרא תו הירוק. התו הירוק בעצם יאפשר הפעלה של מקומות מסוימים, רק למי שהחלים או התחסן. זאת אומרת, שבאמת, שיש לו הגנה. ממתי זה צפוי לקרות? אני מעריך שזה, זה, באמת, זה דיון עכשיו, יש מחר דיון בקבינט, לראות מתי מפעילים את זה. זה עניין של שבוע, שבועיים. אני מעריך זה גם, אנחנו צריכים גם התארגנות סופית. עובדים במגזרים הרגישים, בתי חולים, מערכת חינוך, שיבחרו לא להתחסן. נבדק את האפשרות אולי שהם לא יוכלו לקיים את עבודתם? אז בהחלט יהיו תחומים מסוימים שנאפשר למעסיקים, לאפשר לאנשים, זאת אומרת, לא לבוא, לא יחייבו אותם. זאת אומרת, אי אפשר לחייב מישהו, וזה לא כוונה שלנו לחייב מישהו לקבל חיסון בכוח, אבל בהחלט, אם לא יתחסן, יהיה זכותו של המעסיק להגיד, אוקיי, אל תבוא לעבודה, אני לא עד שלא תתחסן. זה דברים, תחומים? זה דברים ש... זה יכול להיות בכל מיני תחומים, גם באופן כללי למעסיקים במשק. זאת אומרת, נבחרת האפשרות שמעסיק יוכל להגיד לעובד שלו, בכלל התחומים, לא התחסנת, אל תגיע לעבוד. נדון, כמובן שזה יעבור את כל האינסטנציות המשפטיות כדי לעשות את זה, זאת אומרת, זה לא יעשה באיזשהו תקנה או החלטה של הממשלה, זה נדרש לפחות תקנות, אם לא חקיקות, אם לא חקיקה ראשית, ובהחלט זה כיוון שאנחנו היינו רוצים ללכת אליו, זה נעשה בדברים מסוימים. אני יכול להגיד לך שכבר היום, למשל, במערכת הבריאות, עוד לפני הקורונה, למשל, עובדי בריאות שלא התחסנו כנגד חצבת, לא יכלו לעבוד במחלקות רגישות עם ילדים אונקולוגיים. אז יש פה כבר כל מיני כאלה דברים שעשינו בעבר, ואני חושב שזה הזדמנות גם כן לעשות את זה. אין ברירה, זה בסוף, אנחנו יודעים שזה חובה, קודם כל, היא חובה מוסרית. היא חובה מוסרית בטח בצוותי רפואה, ובטח בצוותי חינוך, שבסופו של דבר, אנחנו לא רוצים שהם ידביקו את הילדים שאינם מחוסנים. אותו דבר לגבי צוות רפואי, לא רוצים שידביקו חולים שאינם מחוסנים. לפני מספר חודשים הודעת שאתה תסיים את תפקידך, יש כבר מועד עזיבה? המועד הוא סוף החודש הזה, עוד שבועיים וקצת, 28 בפברואר. אז בהחלט, אבל אני נשאר לתמוך במערכת הציבורית, אני בהחלט אעשה גם מבחוץ, אבל אני באמת... בראשון למרץ תסיים את תפקידך? בראשון למרץ אני מסיים את תפקידי. אתה עוזב אותו עם תחושה שאתה משאיר מערכת מסודרת ומוגנת, שתוכל להתמודד גם בלעדיך עם נגיף הקורונה? בהחלט. אני חושב שזה לא רק השנה האחרונה של הקורונה, שנים רבות שעסקתי בבריאות הציבור, פיתחנו מערכות, אם זה מערכות מידע, ואם זה מערכות מעבדה, ואם זה יכולות של חקירה אפידמיולוגית, כל הדברים האלה שעסקתי בהם רבות בתפקידי במשרד הבריאות. אני חושב שבאמת אנחנו מתקרבים למצב שיש באמת תשתית מספיק טובה גם של מנהלים מצד אחד וגם של מערכת שיודעת לפעול, ואני יכול לעזוב בלב שקט. המגזר הציבורי קורץ לך? להיות נבחר ציבור אולי? לא, כרגע זה לא על הפרק מבחינתי. אני הייתי רוצה קצת להתרענן מהתחום בכלל של העשייה הציבורית כרגע. כמובן, זאת אומרת, עשייה ציבורית, אבל בכיוון אחר. זאת אומרת, אם זה במסגרת התנדבות, עמותות, או גם
גם במסגרת הסקטור הפרטי, אבל זה יישאר בתחום הבריאות. לסיום, הערכה שלך בחודש הקרוב עד לבחירות שמאוד ככה מדיגות את כלל עם ישראל, בין אם זה מהמישור הפוליטי או התחלואתי, חודש שבאמת שהוא יכול להיות שובר שוויון בכל הקשור לנוגע להתמודדות עם נגיף הקורונה, מה הערכה שלך, לאן אנחנו הולכים? האמת שאני חייב להגיד שזה באמת, אין תשובה חד משמעית לשאלה הזאת. זאת אומרת, אנחנו היינו מאוד רוצים להגיע למצב שבאמת חודש מרץ יהיה חודש שבהם התחלואה תירד בצורה משמעותית, זאת אומרת, נראה את זה כבר בפברואר, נראה את זה, אבל חודש מרץ ימשיך במגמת הירידה. אבל אם אנחנו נפתח מהר מדי, וזה בעצם המסר שאנחנו אומרים, נפתח מהר מדי ובצורה מאוד נרחבת, בלי להשתמש במנגנוני ההגנה כמו תו ירוק ומנגנונים של המשך שמירה על מגבלות מסוימות של התקהלות, וחלק מהמקומות לפתוח בשלב יותר מאוחר, כל הצעדים האלה, אם לא נעשה ונרוץ קדימה לפתיחה, אז אנחנו עלולים לראות מרץ קשה. ולכן זה מצד אחד יכול להיות מרץ קשה, מצד שני יכול להיות מרץ מאוד אביבי ונחמד, ואני מאוד מקווה, בסוף זה תלוי בנו, בשמירה שלנו על חיות. בנוגע ליום הבחירות עצמו ספציפית, יכול מאוד להיות שהן יהיו שונות בגלל נגיף הקורונה, או שאנחנו פשוט נלך לקלפיות כרגיל? הן בטוח תהיינה שונות, כי אנחנו גם נעשה מגבלות על ההתקהלות, גם עדיין יהיו חולי קורונה. מעטפות כפולות. אז הם יצטרכו להצביע בקלפיות מיועדיות לחולי קורונה, ואז במעטפות כפולות. גם מבודדים יצטרכו להצביע, אנחנו עכשיו מתעסקים עם האתגר של... בדרך כלל יש תוצאות רשמיות תוך כמה ימים, הפעם זה אולי ארוך יותר? יכול להיות שזה ייקח קצת זמן, כי הספירה יהיה יותר מעטפות כפולות, ואם אנחנו תמיד אומרים מחכים לקולות החיילים הימיים, אז הפעם יצטרכו גם לקולות מבודדי וחולי הקורונה, וזה יכול להיות שיש שם, יתחבו שם כמה מנדטים, ואולי נלך לישון בפסח בליל הסדר, עם סימני שאלה עדיין בראש בעניין הזה. ללא ספק. פרופסור איתמר גוטו, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, תודה רבה לך. שיהיה שבוע טוב וחודש תודה טוב. תודה רבה, שבוע טוב וחודש טוב. זה הרעיון שקיימנו מוקדם יותר עם פרופסור גרוטו, ובאמת אפשר להבין מספר דברים. מי שלא יתחסן, ככל הנראה אולי לא יוכל להגיע אל מקום עבודתו, ודאי שלא יוכל להיכנס לאירועי תרבות, ויתרה מכך, גם בכל מה שקשור לבחירות שממש באים בעוד יותר מחודש, קצת יותר מחודש, כנראה שאנחנו לא נדע את התוצאות מהר כפי שהתרגלנו. וכעת לנושאי מזג האוויר, כנראה שביום רביעי הקרוב בירת ישראל תתכסה בלבן. שלום ושבוע טוב לליאור סודרי, חזאי מטאוטק. ערב טוב. אז מה צפוי לנו השבוע ככלל וספציפית ביום רביעי? מחר יהיה לנו עלייה בטמפרטורות, מזג אוויר יהיה אפילו חם, ממש כאילו אנחנו באמצע האביב ואנחנו בחורף. בשני נרגיש ירידה קלה בטמפרטורות, בשלישי בשעות הבוקר הרוחות יתחזקו, יעשה אביך וגשם יחל לרדת משעות אחר הצהריים בצפון הארץ ומרכזה. משלישי בלילה אנחנו מצפים למהפך גדול, אוויר קר מאוד יחדור לאזורנו ויגרום לשלגים בחרמון. בהמשך גם לשלגים בצפון רמת הגולן, פסגות הרי הגליל, אפילו צפת בשלישי בלילה. רביעי בוקר המערכת מתעצמת עוד ונפתח חלון הזדמנויות לשלג גם בפסגות הרי המרכז. ממתי בערך החלון הזדמנויות? בשעות הבוקר המוקדמות. של יום רביעי? של יום רביעי, נכון. נפתח החלון הזדמנויות, הוא יהיה איתנו עד יום חמישי. בשעות הבוקר, אז קיים אפילו סיכוי לשלג שערים בירושלים. זאת אומרת, יש לנו בערך 24 שעות מרביעי עד חמישי לשלג משמעותי בירושלים. כרגע הגרסאות הן עדיין חלוקות. השלג בירושלים זה נראה שדי בגדול כן ירד. יש לנו גרסה אמריקאית שהיא יותר אופטימית, ממש לשלג ממשי. למי שאוהב שלג. נכון מאוד, לשלג ממשי שכנראה יערם על הקרקע. המודל האירופאי, שהוא טיפה יותר מדויק, אבל שוב, בטווחים כאלו אין לנו הרבה אינדיקציה, אבל הוא נותן אירוע יותר קל, ואנחנו כנראה נצטרך להמשיך לעקוב, גם מחר בבוקר, לראות לאן זה הולך, אבל בגדול, שלג בירושלים, אנחנו נראה, לגבי הערמות, כנראה שמחר בערב נהיה יותר חכמים. אז על פי המודל האמריקאי, בחמה סנטימטרים מדובר? באירוע יפה, שמצטלם יפה, עם תמונות יפות, אבל אנחנו נחכה למחר. האירופאים פחות אופטימיים. פחות אופטימיים, נותן לנו ככה שלג באוויר, אולי טיפה יותר, אבל מחר בערב אנחנו נעדכן שוב, ואנחנו נדע יותר. אז אני כירושלמי מקווה מאוד שהאמריקאים יהיו הצודקים הפעם בתחזיות. שלג בירושלים זה חג
וכמובן שזה גם מוסיף למשקעים וגם למים ככה שהצטברו מי התהום, וגם בצפון הכינרת לאחר מכן שהשלגים נמסים ככה מתמלאת, וזה בהחלט עושה אווירה טובה, בטח בראש חודש אדר ככה בארצנו הקטנה והיפה. ליאור סודרי, תודה רבה שהיית איתנו, שיש שבוע טוב. שבוע טוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי החלק האחרון של תוכניתנו, שבוע טוב ישראל. אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. הנושאים הביטחוניים תמיד בוערים על סדר היום כאן בארצנו. על פי הערכות אמן, סיכוי סביר יותר שיהיה סבב לחימה עם ארגון הטרור הרצחני חיזבאללה מאשר עם חמאס. וכעת נאמר שבוע טוב לצביקה פוגל, תת-אלוף במילואים. ערב טוב, שבוע טוב, חודש נפלא, הכל טוב היום. צביקה, אז באמת אני מאמין שגם אתה מכיר את הערכות אמן. איך באמת הגענו למצב שהסכנה לסבב לחימה באה דווקא מהצפון ולא מהדרום? זה מאוד פשוט, תלל. זה לא רק שזה בא מהצפון. כל המזרח רותח. צריך להבין שכשהעולם המערבי לא עושה שום דבר, עוצם עין, לעתים גם דוחף את הראש לתוך האדמה כמו בת יענה, הראש של האחרים מתרומם ומנצל את ההזדמנות. שמענו כבר הערכות לא מזמן, לפני שבוע או שבועיים, שדאש חוזרת לעניינים. איראן צוברת כוח עכשיו מתקומתו של ביידן. ארגוני טרור כאלה ואחרים שמרימים את הראש, בוודאי החיזבאללה, כולם מרגישים פתאום יותר נוח מצד אחד, ומצד שני הם גם מרגישים שהחלון שלהם עלול להסתגר. השילוב הזה של גם התרוממות רוח מצד אחד, וגם הפחד שאולי זה ייסגר ולא יהיה להם את זה, מוביל לזה שמספיק גפרור אחד במקום הלא נכון, וכל החבית הזאת מתמוצצת, ולכן הערכה שחיזבאללה שסמוך על שולחנו של איראן, ונתון באיזשהו מקום גם להשפעתו של דאש, שם יפרוץ ראשון. אבל אני מזכיר, חיזבאללה יושב בשטחה של מדינה ריבונית שקוראים לה לבנון, חמאס יושב בשטחה של מדינה שעדיין לא הוכרזה. כן. אני לא בטוח איפה המצב שלנו יותר גרוע. כן, והיא גם לא תוכרז, אבל השאלה באמת, צביקה, בסופו של דבר אנחנו רואים שמדינת ישראל בעצם מוקפת איומים. האם המענה עד כה, על פי פרסומים זרים של תקיפות בצערי היום, גבול, עיראק, סוריה, כל מיני ניסיונות חדירה, רועי צון, האם מערכת הביטחון מגיבה בהתאם? התשובה היא חד משמעית לא, והכי לא נוח לי לומר את זה, כי הייתי רוצה מאוד לשבת פה איתך ולספר סיפורי גבורה וסיפורי ניצחון. אנחנו לא מנצחים, אנחנו לא מרתיעים, אנחנו לא גורמים לאויב שלנו לחוש פחד כמו שעשינו את זה בעבר. וכל זמן שזה יימשך כך, אנחנו נעסוק באכלת האירועים, ונעסוק במידתיות, לא נגיע לשום מקום. בשמירה על גבולותיה של מדינת ישראל, על ריבונותה של המדינה, ועל שלומנו האזרחים, אין לא מידתיות ולא אכלה. הגיע הזמן לנצח, ליזום, ולצאת למלחמה, שבסופה של דבר, האויב יבין שהוכרע. לא רק אנחנו נדע שניצחנו, הוא ידע שהוכרע. כן, ללא ספק, צביקה פוגל, תת-אלוף במילואים, תודה רבה ששוחחת איתנו, ושבוע טוב. רק בשורות טובות, תודה לך, הלל. אמן ואמן. לסיום, נעבור לעולם הספורט, ונאמר שלום ושבוע טוב לאתי שלב, כתב הספורט של ערוץ 20, שלום. אז אתה יסכם לנו את האירועים האחרונים בעולם הספורט. אז ככה, נתחיל בכדורגל הישראלי, מחזור 21 בליגת העל, הפועל כפר סבא כרגע משחקת נגד מכבי תל אביב, התוצאה 1-0 למכבי תל אביב בדקה 65, משער של אלכסנדר פשיץ'. רק נזכיר שאם מכבי תל אביב מנצחת היום, היא תעלה למקום הראשון בליגה. עוד כמה משחקים שהיו היום בליגת העל, אשדוד נגד בני סכנין נגמר בתיקו 0, הפועל באר שבע סיימה בתיקו 2 נגד הפועל חיפה. אתה רוצה לשמוע? כן. ודאי, נמשיך, כדורגל עולמי? כן, נשמע קצת על כדורגל עולמי, כמה ישראלים ששיחקו בליגות באירופה, אז רן זהבי ואיינדובן סיימו בתיקו 2 נגד קבוצת דן האג ההולנדית,
ומואנס דבור הבקיע שער נגד דורטמונד בתיקו 2 של קבוצת האופנהיים, וזה השער השלישי שלו העונה. כן. מה צפוי לנו בתחילת השבוע, אירועי ספורט מרכזי? אז יש את המשחק של מכבי חיפה נגד ביתר ירושלים, שיערך ביום שני. גם הוא במחזור ה-21 של ליגת העל. ומחר יהיה לנו את מכבי תל אביב נגד הפועל חולון, במחזור ה-16 של ליגת העל בכדורסל. שחזור של חצי הגמר מיום חמישי, אז מכבי תל אביב ניצחה את הפועל חולון ועלתה לגמר. והפועל חולון תבוא לנקום, כמובן במובן הספורטיבי של המילה, ולנצח. כן. אתה ישלב, כתב הספורט של ערוץ 20. תודה רבה ששוחחת איתנו. שבוע טוב. בשמחה, שבוע טוב. עד כאן אנחנו סיימנו את תוכניתנו, שבוע טוב ישראל, חודש טוב, מלא בשמחה שיהיה לנו, חודש בריא, והכי חשוב, באמת, לכו להתחסן. הדבר הזה מציל חיים, והדבר הזה מחזיר חיים, את החיים שלנו, כאן, בארצנו, החיים החופשיים שלנו. אל תקלו בכחוש, מדובר בהחלט בדבר שיכול מאוד להיות חיובי ומשמעותי לכולנו, לאחר שנה של התמודדות לא פשוטה. שיהיה שבוע טוב, עד כאן, תודה שצפיתם.